לחיות טוב, שבתם אלינו. סרוגייט הוא שמו של סרט עלילתי חדש שיעלה בשבוע הבא להקרנות ברחבי הארץ. סרוגייט, למי שלא יודע או לא זוכר, סרוגייט הוא בן זוג חלופי במהלך טיפול מיני מעשי. אז בוקר טוב לטלי שלום עזר, בימאית הסרט, וללנה אטינגר שמשחקת בסרט בתפקיד הסרוגייט, וגם הסקסולוג שלנו כמובן, איך לא נוותר עליו, האיש הכחול, עידן מיליצ'ר. בוקר טוב. בוקר אור. בוקר טוב. נתחיל איתך, טלי. זה לא מובן מאליו. את... אני לנה. ואני טלי. אוקיי. עכשיו אני יודע. פעם הבאה תבואו עם הטיקט, אתם מכירות את זה של הדייג. זה לא נושא שקל להתעסק בו, נכון? זה לא נושא שברור שעושים עליו סרט. אתה צודק. אני גם הרגשתי שאני צריכה... שזה דרש ממני הרבה אומץ לבחור נושא כזה, לעשות עליו סרט. אבל זה מסקרן נורא. לכן רציתי לעשות את הסרט הזה. זה ריתק אותי, סוג כזה של מערכת יחסים. יש סרוגייטים ששיתפו איתך פעולה? כן, בהחלט. מה, ממש נחשפו, דיברו איתך ואמרו לך? כן, כן, לגמרי. עשיתי תחקיר מאוד מעמיק במרפאה של דוקטור אלוני, לטיפול ושיקום מיני, ודיברתי עם אנשי מקצוע, ובעיקר סרוגייט ספציפית שנפגשה איתי, וגם עם לנה, ולימדה אותנו את... רזי המקצוע. כן. הם בדרך כלל נחשפים? הם מספרים לסביבה שלהם, לחברים, למשפחה, שזה המקצוע שלהם? אני חושבת שזה אינדיבידואלי, בדרך כלל לא. שזה משהו ממש שלי יצא להכיר, אבל זה בדרך כלל לא. זה משהו שקשה לחשוף אותו, וגם באמת קשה להיות בסיטואציה כזאת, שמשהו שאתה עושה והוא כל כך תובעני, אתה לא יכול לשתף אותו בעצם באנשים הכי קרובים. עכשיו, בסרט שלך, בעצם נחצו הגבולות. המטופל מתאהב במטפלת. מה שבחיים, אני חושב, אסור, נכון? זה קורה כמעט בכל טיפול. באמת? שהמטופל. כן, זה מה שעניין אותי בקשר הזה, שמצד אחד, אתה יודע, יש את הפן המסחרי, כלומר, בן אדם בא ומשלם כסף כדי להיות בטיפול, ומצד שני, הרגשות שעולים שם זה רגשות אמיתיים. כי יש פה המון פיזיות. נכון. ובעצם צריכה להיות התעוררות מסוימת, וצריכה להיות אינטימיות מסוימת. זאת אומרת, זה... נכון, זו התעוררות מינית, התעוררות רגשית. זה רגשות שאני חושבת שטבעי שיעלו בסוג כזה של מערכת יחסים. אז אני רוצה לראות קטע. בבקשה. בואו נראה. שתיים, נכינה אותך. אני פוגשת אותה לפני כל טיפול. יש לך התנגדות שננסה לדבר? לא? מה הדבר הכי חשוב לך בעולם? הבת שלי. מה בעלך אומר על המקצוע שלך? אין לי בעל. אז מאיפה ילדה? מה, נדבר רק עליי? מעניין אותי איך הגעת למקצוע הזה. תתקרב אליי. אפשר את היד שלך? שנייה. לנה. כן. זה היה קשה? זה היה מורכב. ואני חושבת שמשהו, היה לנו תהליך של חזרות מאוד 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 ארוך. זה... טוב, אני מפחד להגיד מה שעובר לי בראש. למה? תגיד. זה הרי עובר לכולם בראש. כאילו, מה ההבדל בין זה לבין אחת... זה אותו דבר, אחת שמשלמים לה פחות או יותר. רק שפה היא עושה את זה באופן רשמי, לא? הוא חוקי. מה שהסרוגייט שדיברנו איתה, שיתפה אותנו, זה שהיא מרגישה ממש מין תחושת שליחות כזאת. זה אנשים, אלה שבאים לסוג טיפול הזה, אנשים שלא מתפקדים מינית, זאת אומרת... אבל איך אפשר לנתק פה את הרגש מהשכל? לא מנתקים את הרגש, למה אתה חושב שמנתקים את הרגש? כי את באה בעצם לעשות מעשה... זה סוג של עולם וירטואלי, אפשר לקרוא לזה, כי זה מאוד תחום בזמן ומקום, ומתרגלים בזה
זוגיות. שנייה. כן. בואו לא ננסה למקד את התפקיד של הסרוגייט רק במין. ולכן זו לא... מה זה רק במין? היא מאכילה אותו בבננה? לא, הסרוגייט, התפקיד שלה הוא ללמד מיומנויות חברתיות, זוגיות, ובתהליך גם מגיעים למין. המין הוא לא גולת הכותרת של הטיפול. המין הוא לא המטרה העיקרית של הטיפול. המין הוא חלק חשוב מאוד בתוך התהליך הטיפולי. לא הבנתי. אבל בואו לא נחגוג על זה. רגע, לא הבנתי. הרי הסרוגייט, התפקיד שלו הוא כן לטפל בבעיות מיניות, הוא לא לטפל בבעיות חברתיות. הסרוגייט, בואו לא נתבלבל, התפקיד שלו, מגיעים אנשים עם ליקויים בתפקוד מיני, וחשוב שנגיד, שאלת מקודם מה קורה אם המטופל מתאהב בסרוגייט. אתה יודע, גם הסרוגייט זה בשר ודם, וגם הסרוגייט יכול להתאהב במטופל. 1, 2, סרוגייט זה גם גברים, זה לא רק נשים. הטיפולים היום הם גם לנשים שלוקות וגם יש גם גברים שמטפלים בנשים. נכון מאוד, יש גברים ויש נשים. והתהליך הוא של X מפגשים, בין 10 ל-20 מפגשים, שבו מקנים לאותו מטופל או מטופלת שפונה מיומנויות שהן לא רק מיניות בלבד. אז באמת, תן לי סוגי הבעיות שעולות, הטיפול מתחיל בכלל מחוץ לקליניקה. הטיפול מתחיל בכלל לא בתוך המיטה. הטיפול מתחיל, וראית את לנה, שהיא בתפקיד של הסרוגייט, בלבוש. יש שם מיומנויות של שיחה, של דיבור, של גישה, של מגע שמתחיל רק ביד. זה לא מה שעובר לך או גם לי כגברים בראש. זה לא ההארדקור שאנחנו מריצים בראש כרגע. זה משהו מאוד הדרגתי, מאוד מאוד... אבל איך אתה כמטפל מחליט מי זקוק לטיפול כזה של סרוגייט ומי לא, ומי זקוק להנחיה שלך ולדיבור? אותה דוקטור אלוני שהביאה את כל הנושא של הסרוגייט מארצות הברית, ונתחיל להגיד שזה התחיל בארצות הברית בעקבות נכים שהגיעו ממלחמות קוריאה ווייטנאם, ולא הייתה להן בת זוג, ואז חיברו להן בנות זוג לצורך השיקום הזוגי המיני. אותה רונית שהביאה את העניין היא זו שרואה את האנשים וקובעת במיומנות ובאינטגריטי מקצועי מה נכון למי. יש אנשים שיגידו עליהם, לא מתאים, יש לך בת זוג, תבוא איתה לטיפול זוגי, אין מקום לסרוגייט. אז אני שוב חוזר, לאלה סוגי בעיות מתאים סרוגייט כזה? מיומנויות בין אישיות, שיש להם גם נדבך של בעיה בתפקוד מיני, של בעיות בזקפה, שפיכה, כאבים במגע מיני אצל נשים, הגעה לאורגזמה וסיפוק מיני אצל נשים. כל זה אפשר לטפל בעזרת סרוגייט שאין לאותו אדם שמגיע בת זוג. אני מסוקרן להלאה. כן. מותר לסרוגייט כשהוא נגיד פוגש מישהו והוא לא נראה לו, מותר לו להגיד... מצחיקים אותי פה באולפן, זה אי אפשר לתאר. התשובה היא כן. מותר לה להגיד, אני לא יכול... כן, הסרוגייט צריך לאשר את המטופל, והמטופל צריך לאשר את המטפל. זהו, כי שוב אני אומר, זה משהו פיזי לגמרי. אבל תבין שנניח הסרוגייט שאנחנו דיברנו איתה באמת ארוכות, היא אמרה שהיא רוצה גם מישהו שנניח בפגישה הראשונה אולי לא לגמרי נראה לה, היא רוצה לקחת אותו כמטופל, כי זה מה שהיא רוצה לעשות. זה משהו שהיא מרגישה שהיא טובה בו, שיש לה מה לתת. זאת אומרת, מותר לה לבחור. מותר לה לבחור. ולהגיד, אני נורא מצטערת, האיש הזה, אני לא מתחברת אליו, ואין לי... אני חושבת אבל שזה לא קורה הרבה, לפחות ממה שלי יצא לשמוע. ובהקשר... לא קורה הרבה. ובהקשר של מה שאמרת שהגבולות כאן נחצים, נכון, הסרט בדיוק מספר סיפור אהבה בין שני האנשים האלה. מתי הסרט עולה? הסרט יוצא שבוע הבא, ל-128 במאי, בסינמטק תל אביב, וסינמטקים אחרים ברחבי הארץ. שיהיה במזל. תודה רבה. עכשיו, הסרט נעשה בשיתוף בקרנות פולניות, נכון? נכון, קודם כל הסרט הוא בתמיכת קרן רבינוביץ' לאומנויות. אני חייב שוב לצחוק. עידני, פולניות ומין. ישר אמרו, סרוגייט, בטח, נשלם רק שיעזבו אותנו בשקט. האמת שזה היה נורא מצחיק, כי באמת היה לנו צוות פולני. חלק מהצוות היה פולני, זה בעקבות זה שהצלם פולני רדק וואטשוק צילם את הסרט, שאליו הגעתי מסיבות אומנותיות לגמרי. אני ראיתי תיק עבודות שלו בזמן שחיפשתי צלם, ואמרתי, זה הצלם שאני רוצה שיצלם את הסרט. אז הוא הביא את כל החבר'ה מפולין? אז הוא לא הביא את כל החבר'ה, הוא הביא עוזרים, ובעצם זה היה סט כזה שמדברים בו חצי עברית, חצי פולני. יש משהו מאוד משמעותי שחשוב לנושא הסרוגייט. שוב, לשאלה שלך שהיא מאוד נכונה וחזקה. האם זה לא ככל אחד מהנערות שמשלמים להן? הטיפול הוא טיפול משולש.
יש את המטפל שעומד בראש הטיפול. זה חשוב, שזה לא רק... כל פעם, אחרי כל טיפול באים נכון, יש את המטפל, אותו בעל מקצוע שבא מתחום הפסיכולוגיה, הוא למד את זה, הוא מבין בזה, והוא מפעיל כביכול את אותה סרוגייט, שגם הן נבחרות בקפידה, לא לוקחים כל אחת, הן עוברות הכשרה מאוד מיוחדת, ואחרי כל פגישה עם המטופל, הן מדווחות למטפל. נפגשות, מדווחות למטפל. זאת אומרת שהדמיון הכחול שלי, שראה אותך יושב ומציץ לזוג, הוא עושה את זה, זה לא קורה. צר לי שאני מחרב לך את השמחות, גם היום. זה לא קורה. אבל אני אתגמל אותך בהזדמנות אחרת. אבל גם ככה אני מקנא בך על המקצוע הזה. אל תדע, זה לא קורה. תודה רבה, בהצלחה עם הסרט. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקה האחרונה, ואחרי זה אנחנו נשוב למטבח. אוכל, רבותיי, אוכל. תכינו עט ונייר שיהיה למתכונים. קטנטנה, וחזרנו.